שלום, קוראים לי בדיר אסלאם. העסק שלנו קיים משנת 2007. הובלות מנוף זה מתייחס להובלות חומרי בניין, הובלות ברזל תעשייתי, ברזל בניין, שיש, כל דבר לבניין. ובנוסף לזה, מכונות ששוקלות מעל 200 קילו. אצלנו בחברה יש 25 משאיות. ומגיעים ל-30-35 מסעות ביום. ומה שהכי חשוב בעסק שלנו, שהנהגים שלנו הם סבלניים ורגועים. זה הכי חשוב. אנחנו משתדלים כל הזמן, אם לקוח מתקשר, תוך שעה להיות אצלו. אין לקוח שהתחיל איתנו בעסק הזה, מאז שהתחלתי, עד היום ועזב אותי. למה? כי אנחנו יודעים איך להתייחס, איך להתנהג, איך לעשות את העבודה כמו שצריך, ואנחנו אחראים. אצלנו בעסק זה צריך לתת ללקוח את הזמן שלו, את היחס שלו, ולעשות את העבודה כמו שצריך.